ויבואו כל שבטי ישראל אל דוד חברונה ויאמרו לאמור, הננו עצמך ובשרך אנחנו, גם אתמול, גם שלשום, בהיות שאול מלך עלינו, אתה היית המוציא והמביא את ישראל. ויאמר אדוני לך, אתה תראה את עמי את ישראל, ואתה תהיה לנגיד על ישראל. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויחות להם המלך דוד ברית בחברון לפני אדוני, והמשכו את דוד למלך על ישראל. בין 30 שנה דוד במולכו, 40 שנה מלך, בחברון מלך על יהודה, 7 שנים ו-6 חודשים, ירושלים מלך 33 שנה על כל ישראל ויהודה. וילך המלך ואנשיו ירושלים אל היבוסי יושב הארץ, ויאמר לדוד לאמור, לא תבוא הנה, כי אם השיחה העברים והפסחים, לאמור לא יבוא דוד הנה. וילקוט דוד את מצודת ציון עיר דוד, ויאמר דוד ביום ההוא, כל מכה יבוסי ויגע בצינור, ואת הפסחים ואת העברים שנואי נפש דוד, על כן יאמרו, עיוור ופיסח לא יבוא אל הבית. וישב דוד במצודה ויקרא לה עיר דוד. ויבן דוד סביב מן המילו בביתה, וילך דוד הלוך וגדול, ואדוני אלוהי צבאות עמו. וישלח הירם מלך צור מלאכים אל דוד, ועצי ארזים וחרשי עץ וחרשי אבן, אבן קיר, ויבנו בית לדוד. וידע דוד כי הכינו אדוני למלך על ישראל, וכי ניסה ממלכתו בעבור עמו ישראל. ויקח דוד עוד פלגשים ונשים בירושלים אחרי בו מחברון, ויוולדו עוד לדוד בנים ובנות. ואלה שמות הילודים לו בירושלים, שמוע ושובע ונתן ושלמה, ויבחר ולישוע ונפג ויפיע, ולשמע ולידע ולפלט. וישמעו פלישתים כי משכו את דוד למלך על ישראל, ויעלו כל פלישתים לבקש את דוד, וישמע דוד וירד אל המצודה. פלישתים באו ונטשו בעמק רפאים. וישאל דוד באדוני לאמור, אעלה אל הפלישתים התתנה בידי, ויאמר אדוני אל דוד, עלה כי נתון אתן את הפלישתים בידיך. ויבוא דוד בעל פרצים ויקם שם דוד, ויאמר פרץ אדוני את אויבי לפניי כפרץ מים. על כן קרא שם המקום ההוא בעל פרצים. ויעזבו שם את עצביהם ויסיים דוד ואנשיו. ויוסיפו עוד פלישתים לעלות וינטשו בעמק רפאים. וישאל דוד באדוני ויאמר, לא תעלה. אסב לאחריהם ובטל להם ממול בחיים. ויהי כשומחה את הכל, את כל הצעדה בראשי בחיים, אז תחרץ, כי אז יצא אדוני לפניך להכות במחנה פלישתים. ויעז דוד כן, כאשר ציווהו אדוני, ויח את פלישתים מגבע עד בואכה גזה. כן. אנחנו נתמקד גם בפרק, בתחילת הפרק, בעניין הזה של מצודת דוד, העברים והפסחים, בירושלים. דוד, בתחילת ממלכתו, הולך לכבוש את ירושלים. ירושלים מחולקת לשני חלקים, העיר התחתונה והעיר העליונה. דומה למה שיש לנו היום, זה העיר העתיקה, כולל עיר דוד, והעיר החדשה הגדולה. רואים את זה כבר בתחילת ספר יהושע, שהעיר התחתונה, איפה שהוא כבש עכשיו, לא כבשו עם ישראל. כתוב בספר יהושע, בפרק תתוו, פסוק סמך ג' ואת היבוסי יושבי ירושלים לא יכלו פני יהודה להורישם. לא יכלו להורישם, אומר הספרי, מה פוש לא יכלו, למה לא יכלו? יכולים היו, אלא לא היו רשאים. מפני השבועה של אברהם שנשבע, אנחנו נדבר על זה בהרחבה בהמשך. השבועה של אברהם נשבע, ואי אפשר לרשת את בני היבוס. אותו פסוק כתוב גם כן בשופטים ביחס לבנימין.
כתוב ככה, שופטים א', כ"א, ואת היבוסי יושב ירושלים, לא הורישו בני בנימין. למה זה כתוב פעם על יהודה, פעם על בנימין? כי זה בדיוק הגבול היה. ירושלים את הגבול בין יהודה ובנימין. ואף אחד לא אכל, לא אכל יהודה מהדרום ולא בנימין מהצפון. לא אכלו, כי לא היה רשות. אברהם נשבע, לאבימלך, אם תשקור לי, ונני ונכדי. וכן, עד הזמן הזה הם היו קיימים. בזמן דוד המלך אומר, אומר רש"י, כבר מת הנין הזה של אבימלך, והיה מותר על הרשת. לכן הוא בא לכבוש את העיר התחתונה. העיר העליונה כבר נכבשה לפניכם, אני קורא לכם בשופטים. כן, פסוק, שופטים א', פסוק ח', וילחמו בני יהודה עוד בזמן שופטים בירושלים, וילכדו אותה, והכל לפי חרב, ואת העיר שילחו באש. זה מתייחס לעיר העליונה. עיר העליונה כבר נכבשה על ידי יהודה, עיר התחתונה חיכתה לדוד המלך. ודוד כובש את העיר ואת המצודה. אני אקרא עוד פעם את הפסוקים. איך זה קורה? אז כתוב ככה, ויאמר דוד ביום ההוא, כל המכה יבוסי ויגע בצינור, הצינור באופן פשוט, הכוונה על המגדל, מי שיקה את היבוסי ויכבוש את המצודה, את המגדל עם המצודה. מה? לא כתוב כלום, חתוך. כל המכה, מה איתו? הפסוק שלם בדברי הימים. תראה, א', כתוב, וילך, אני קורא בדברי הימים, א', י', א', פסוק ד', וילך דוד בכל ישראל ירושלים, אי יבוס וכו', ויאמרו יושבי יבוס לדוד, לא תבוא הנה, וכו'. ויאמר דוד, כל מכה יבוסי בראשונה, יהיה לראש ולשר. ויעל בראשונה יואב בן צוריה ויהי לראש. דהיינו, מה כתוב? דוד אמר, מי שכובש את ירושלים, עיר התחתונה, את המצודה ואת העיר, יהיה שר הצבא. ויואב כובש ונהיה שר הצבא. השאלה הראשונה שאנחנו שואלים כאן בפרק, שאל פה ארבע שאלות על הנושא הזה. למה זה חתוך אצלנו? למה זה כתוב בקצרה? על פי הפשט, בסדר, לפעמים זה קוצר. דברי תורה, אני מקום אחד, אשר מקום אחר. אבל אני רוצה להבין למה מי שכתב את הספר שמואל ב', אחרי מות שמואל, גד החוזה נתן הנביא, למה הם קיצרו פה חצי משפט, כל המכה יבוסי והיגע בצינור. זהו, לא כתוב מה. מי זה העברים והפסחים? על מה מדובר כאן עברים ופסחים? יש שתי שיטות בחז"ל. השיטה הראשונה כתובה בפרקי דרבי אליעזר, זו השיטה המפורסמת. כתוב שאברהם, כשיבאו אליו המלאכים, כתוב אל הבקר רץ אברהם. למה הוא רץ אל הבקר? כתוב כאן, הבקר ברח לו. בן בקר. ברח. הוא רץ אחריו, נכנס למערת המכפלה. נכנס אחריו ומצא את אדם וחווה שוכבים על המיטות וישנים ונרות דולקים עליהם וכו'. מיד הוא רצה את המערה. הלך לבני חטא.
כן? לקנות מהם את מערת המכפלה. חיב, שים, עומד כאן, כן? היו אנשים האלה, אמר לבני יבוס, אני רוצה לקנות, מה זה יבוס? אבל היו בני חטא. אומר המדרש כאן. אחי יבוסים היו בני חטא היו. אלא על שם עיר יבוס נקראו יבוסים. דהיינו, אותם אנשים שהיו ביבוס בירושלים, היו אותם אנשים, היו בני חטא. ביקש מהם לקנות את מערת המכפלה ולא הסכימו. התחיל קורא משתחווה להם. שנאמר, משתחווה לפני עם הארץ. מה הם כן הסכימו? מה הם כן הסכימו? מה? הסכימו לתת, אבל לא למכור. אמרו לו, יודעים אנחנו שהקדוש ברוך הוא עתיד לתת לך את עזרך את כל הארץ. קרות עמנו שבועה, מה השבועה? שלא ירשו את עיר יבוס. ואז תקנה. ואז אברהם נשבע להם שהוא לא יכבוש את יבוש אלא ברצונם. מה עשו אנשי יבוס? אנסו צלמים של נחושת עבודה זרה והעמידו אותם בחוב העיר וכתבו עליהם את שבועת אברהם. וכשבאו ישראל, הארץ, רצו להיכנס, לא, אמרו, אתם לא יכולים, יש כאן שבוע. עד שבא דוד, ואז אמרו לו, עד שתסיר את הצלמים הללו. העברים הפסחים, כינוי לצלמים של עבודה זרה. זאת אומרת, כינוי של ישראל. העברים הפסחים, כאילו, על השם גנאי לעבודה זרה. טוב. אז באמת, דוד לא קנה את המקום ממש, רק ברצונו של ארוונה יבוסי. אבל את העיר הוא כבש, נראה תכף. פירוש שני, הוא כתוב ברעשי ועוד ראשונים, לא ידוע לי מקורו, בחז"ל, שמי זה העברים והפסחים? זה אברהם נשבע לאבימלך. אם תשקור לי ולניני ונכדי. והם, מי שהיה בעיר, היו בני אבימלך. היו פלישתים. והם עשו, קראת כן, אברהם נשבע להם, וגם יצחק. קראתי ממרית. והם עשו צלמים בצורה של יצחק ויעקב. שיצחק היה עיוור. ויעקב היה פסח. אמרו, עד שתסיר את הצלמים האלה לא תוכל להיכנס. אבל באמת עבר כבר הזמן, ולכן דוד יכל לכבוש אותם, ולהסיר את הצלמים משם. אנחנו שואלים שתי שאלות. אולי עוד שלוש שאלות נוספות על המדרשים הללו. אם זה באמת היו בני יבוס, מה הם עושים בחברון? איך הגיעו לירושלים? כן? מה פתאום הלכו לירושלים? היו גרים בחברון? למה הם נקראים שנואי נפש דוד? אם היו עבודה זרה, אז עבודה זרה. נכון? אז מה, רק דוד צנח עבודה זרה? למה העברים והפסחים, שהיו בעצם צלמים שעבדו אותם על עבודה זרה, אז למה נקראים צנועי נפש דוד? השאלה על המדרש שרש"י מביא, קשה לנו לכאורה, מה הקשר ליצחק ויעקב? הרי אברהם ויצחק כרתו עם הברית, שבועה. אז מה פתאום יצחק העיוור ויעקב הפסח? איך זה קשור? זה הרומאים.
לא קשור. לא, זה על ישמעאל. ישמעאל בן אישה. כן, עושים סימן על יעקב ועשיו. כן. אבל איך זה קשור לפלישתים פה? לפלישתים או היבוסים, איך זה קשור? מה הקשר ל... אם זה פלישתים, אני... יצחק ויעקב. באופן פשוט, על פניו, אין סתירה בין המדרשים, כי מי שהיה בתוך העיר, זה היה הפלישתים. ודוד יכל לכבוש אותם כעבר הזמן. אבל בתוך המקום עצמו, איפה שהיה בית המקדש, היו... היה הרבה יבוסים, במצודה. וזה דוד קנה בסוף, על ביאל השבוע הוא קנה את זה מהרוונה ברצונו. זה רק לא שהוא סידר את זה. אבל הוא לא קנה את זה עכשיו. הוא כבש את העיר, אבל מקום המקדש הוא לא כבש עדיין. זה הוא קנה בסוף. טוב, אבל ננסה להבין איך זה קשור בכלל, מה כל השאלות האלה, איך מתרצים כל השאלות הללו. הבאתי לכם כאן מתוך מגילת תענית. מגילת תענית זה... מגילה שבהם יש ימים טובים שישראל שלא לא לספוד בהם ולא יתענות בהם. הדברים טובים שקרו לעם ישראל. כתוב שם ככה. מסודר לפי חודשי השנה, פרק ב' על חודש אייר. ב-23 באייר, מה היה? בני נפקו בני חקרה מירושלים. מה זה חקרה, אתם יודעים? דכתיב, וילכוד דוד את המצודת דוד היא עיר ציון, וזה מקום הקראים. ועכשיו שהיו מצירים לבני ירושלים, ולא היו ישראל יכולים לצאת ולבוא מפניהם, ביום אלא בלילה, כשגברה בית חשמונאי, הגלו אותה משם, באותו יום שהקרום עשו יום טוב. דהיינו, החקרה זה מצודה בזמן בית שני. בנו אותה, לפי מגילת תענית, על המצודה של דוד המלך. בעיר דוד. מי בנה את המקום הזה? אנטיוכוס. בזמן החשמונאים. כדי להצר לעם ישראל. והוא בנה את החקרה מצודה לפי עדות יוסף בן מתתיהו צמוד להר הבית מקום גבוה יותר גבוה מבית המקדש. והכניס שם את הסלוקים. הסלוקים היו אומה שעזרו ליוונים. והיו אנשים רשעים, היו אנשים טמאים ורעים מאוד. ושמו שם את הסלוקים במצודה. והם היו מצירים ליושבי ירושלים. ואי אפשר לצאת, היו עורבים להם והורגים אותם. רק בלילה היו יכולים לצאת. והיה קשה לכבוש את המקום הזה. מי שכבש את המקום הזה, זה היה שמעון החשמונאי. בסוף שמעון הצליח במלחמות מאוד. והוא גם כבש את החקרה. והוא צר עליהם עד שהרעיב אותם, עד שהם נכנעו. ואז סילקו אותם משם. במקום היה, סילקו את כל הצלמים שלהם, היו עובדי עבודה זרה. בתוך חקרה קרוב לבית המקדש. באותו יום שסילקו אותם משם, עשו יום טוב. מאוד דומה למה שקרה עם צודה עם הצלמים שלה. עשו שמה, הפלישתים או היבוסים. איפה זה החקרה? היום שני מקומות הם מיוחסים. יש רוצים לומר שזה בחניון גבעתי, בחפירות שמה. ואני חושב שפחות נראה, כי לפי יוסף בן מתתיהו זה היה צמוד, היה בהר מקום גבוה. היה גבוה מבית המקדש. אז כנראה המקום השני, יש רוצים לומר שזה קרוב לשערי חולדה. אולי זה פנימה יותר קשה לדעת איפה בדיוק הייתה החקרה. כל פנים, זה מאוד מעניין שמה שהיה בדיוק בזמן דוד קרה אחר כך.
היו שם הצלמים, היו שם שונאי ישראל, ודוד כבש את המקום, וסלק אותם, וניקה את המקום, וקרא למקום עיר דוד, מצודת דוד. מה זה אומר? שימו לב, דוד מיד כשהוא הולך, כשהוא נהיה מלך, כובש את ירושלים. מיד. למה? למה הוא הולך לירושלים מיד? בירושלים, מה זה? יהודה ובנימין. בירושלים עתיד להיות בית המקדש. דוד רואה את המלכות שלו כגילוי מלכות השם בארץ. מלכות השם היא הכנה, היא הבסיס לקדושת השם בארץ, לבית המקדש. לכן הוא קבע את עיר המלוכה בירושלים. כולם ידעו שבאזור הזה יהיה בית המקדש. יש להם מסורת על הר המוריה, אברהם אבינו. לכן גם המלחמה הראשונה שעשה דוד המלך, זה היה עם גוליאת. והוא לקח את הראש של גוליאת לירושלים. כלומר, זה הכנה למלכות. דוד בירושלים, שהיא התשתית של הקדושה של השם המתגלית בירושלים בית המקדש, ובירושלים עצמה. עיר השם. לא רק דוד ידע את זה, גם הגויים ידעו את זה. כך אומר הרמב"ן. לכן מלך ירושלים נקרא מלכי צדק. ובזמן יהושע, איך הוא נקרא? אדוני צדק. אמרו חמים, צדק בגלל, למה קורא לצדק? המקום הזה קורא למקום, למקום המלכים צדק, בגלל השכינה השורה בירושלים, שנאמר צדק ילין בה. אומר רמב"ן, הגויים קלטו את הדבר, שירושלים היא עיר קדושה רוחנית. רק הם הפכו את זה על עבודה זרה. ממש כמו היום. ממש כמו היום, ירושלים הקדושה, ככל שהייתה קדושה, יש שם יותר ריבוי של כנסיות ומסגדים. בירושלים. ודוד, בתחילת מלכותו, הולך לכבוש את המקום, לנקות את הכל מעבודה זרה. הפלישתים, קודם כל לכם מבינים ישר שהיבוסים הולכים לשם. הם הולכים, מה הם רוצים לומר? רוצים לתפוס את המקום המקודש ביותר לעם ישראל. ממש כמו המוסלמים והנוצרים שכובשים, שנלחמים על המקום הזה. לא תבוא הנה. הם רוצים למנוע היבוסים וגם הפלישתים. למנוע את בניין בית המקדש, ואת העיר הזאת, עיר הקדושה, מעם ישראל. והצלמים האלה, שצלמים שם, אמרנו, או צלמים עובדה זרה, או כנגד יצחק ויעקב, העברים והפסחים. מה המשמעות של הדבר? הם היו, יצחק היה עיוור. למה הוא היה עיוור? יש הרבה שיטות. בגמרא בבא קמא כתוב, בגלל התקיימה קללה של אבימלך מלך פלישתים. אמר לשרה, את כיסית ממני שאברהם הוא בעלך, ולא גילית לי. הוא קילל אותה, שהנה כסות עיניי, והתקיים בזרעה. ולעולם, אל תהיה כללת עדיות קלה בעיניך. שרי כילל אבימלך את שרה והתקיים בזרעה, ביצחק. הנה הולך כסו את עיניים. בדיוק אחרי זה היא נפקדה, ביצחק. ובגלל זה הוא נהיה עיוור. ויעקב נהיה פסח בגלל שרו של עשיו. והגויים כביכול גרמו את העיוורון של יצחק ואת בזכות של יעקב. וזה כאילו הסמל שהם כאילו שלטו בישראל.
הנה העברים והשנואים, העברים והפסחים שנואי הנפש דוד. זה כי דוד המלך בא להחזיר את המלכות לישראל. לכן הם שנואי נפש דוד יותר מכולם. נכון? לכן הוא הנציג של ישראל. הוא צריך לתאר אותם מכל הזוהמה שאחזה בהם. בעשר המאמרות כותב, הרמה מפנו. היבוסים, מי מצלמים אלה? היבוסים, היבוסים אומר, הם יצקים את הרע בעולם. היבוס, מה שפירוש השם היבוס? אומר, אין ספק שיקראו כך השם דם התבוסה. תבוסה זה יציאת הנפש. אדם שיוצא עם יציאת הנפש, נקרא בחזל, דם התבוסה. היבוסים מייצגים את הכוח של המוות בעולם, הרע בעולם. כל מי שמכה את היבוסים ויגע בצינור, איזה צינור? אומר הרמז כאן, בית המקדש. מקום בית המקדש, הרצון האלוקי, צינור. בית המקדש הוא כמו הצינור שמחבר שמיים וארץ. והם היבוסים רוצים לעצור את עם ישראל מלבנות בית המקדש, שעשו לו משכן בכל מקומות, בית מקדש. כן, הנחלה של עם ישראל, פה יושב כיבטיה. זה יהיה דווקא בירושלים, ודווקא במקום הזה. ולכן רצו לעצור את עם ישראל בדבר. ולכן, דוד אומר, כל מי שמכה, ייגע בצינור, זאת אומרת, אומר הרמב"ם פנו, למה זה לא כתוב הדבר? נכון, מבחינה חיצונית, מבחינה מדינית, פוליטית, הוא יהיה שר. אבל זה לא הנקודה. הנקודה זה לגעת בצינור, לשחרר את הצינור של בית המקדש. וזה השכר הכי גדול. כי זה ההכנה לקראת בית המקדש שדוד רוצה בהמשך לבנות בירושלים. בזוהר, עם זה אנחנו מסיימים, כתוב, אמר רבי יוסי, זוהר שמות י' ז' עמוד א', עתיד הקדוש ברוך הוא להתגלות בירושלים של מטה ולנקות אותה מכל גילולי עובדי עבודה זרה שיש בירושלים. כהכנה לקראת הגאולה, כל ירושלים מלאה גילולים. אי אפשר לבנות את ירושלים ואת המקדש. השכינה לא שורה יחד עם העבודה זרה של הנוצרים והמוסלמים. זה נאמר, לאחוז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. כי מי שאוחז בטלית ומנער אותה מכל הלכלוך, איך הקדוש ברוך הוא יעשה, נער את ירושלים מכל עובדי עבודה זרה. וזה כאילו הכנה לקראת הגאולה. גם הגאון מבין הידוע שהוא הלך בסתר לארץ ישראל. ולא גילה לאף אחד. הוא לא הגיע. באמצע הדרך הוא חזר בחזרה. לא הרשו לו. הוא אומר, מה שמיים לא מרשים לי להיכנס לארץ. מה המגמה שלו היה? הייתה? אמר לתלמידים שלו בסוף חיי, סוף ימיו. לסלק את הסיטרא אחרא משערי ירושלים. להכין את המקום לגאולה. אז ודאי סילוק העבודה זרה היא הכנה לגאולה. וזה מה שדוד רצה לעשות. בעזרת הקדוש, בעזרת השם, בעזרת השם. נזכה לסילוק הגלולים והטינופות, כמו שעשה דוד המלך, כן, כהכנה לקראת הגאולה, כך יעשה השם בימינו בקרוב.